רגע, יש יציאה, ילד ודאי, שני ילדים, חדל, חדל, חדל. חמישה, ארבעה. ארבעה ילדים, תעצרו את התקיפה. קיבלתי. קודם ראינו את הסיור של החמאס שעבר פה, טנדר לבן, יש להם פה שתי עמדות שמירה שאני מכיר, ממשימות שאני מבצע. הם מסתכלים עלינו, זה ברמת, שמענו אותם מקודם צועקים אפילו בטנדר. יש פה את היצר הזה שאם לפעמים חושבים עליו קצת מעבר למשימה הפשוטה, זה לראות את הגזרה הרחבה ולהכיר את המציאות. כמו שהיא בעזה, ממש אם אנחנו הולכים אחרי פעיל, אז אנחנו יודעים באיזה שעה הוא יצא לבוקר, ומתי הוא מגיע לעבודה, ומתי הוא חוזר מהעבודה, ומתי הוא נוסע לאשתו השנייה לעומת האישה הראשונה. יש בזה איזשהו עניין של היכרות אינטימית עם, עם האויב. בפועל אנחנו מטיסים, מטוסים שמאוישים מרחוק, או מטוסים ללא טייסים, כמו שקוראים לזה. בגדול אנחנו משתמשים במטוסים לבצע את המשימות שלנו. משימות שהן חוזי. חוזי זה בעצם מטוס שטס מעל את השטח, ומצלם את כל מה שקורה מתחתיו. כשכל השימושים של זה יכולים להיות מודיעינים, יכולים להיות לקראת מבצע, יכולים להיות בזמן מבצע. כל המשימות בעצם מבוצעות מתוך קונות משימה, קונות שאליהם אנחנו נכנסים, ובעצם דרכם אנחנו שולטים במטוסים שטסים רחק מאזור הבית, וזה עוד למעשה הקוקפיט של מפעילה כתמם. רחוק מנהל, רחוק מנהל, וזה משפט שיכול להישמע שהוא מאוד, שיכול להישמע מאוד נכון, אבל בעצם זה שאנחנו נכנסים לקרון, אחרי תדריך ועם הצרכן בטלפון, ומבינים את השטח, ורואים את השטח, אז את הופכת להיות חלק מהמשימה. וההרגשה שלך שאת רחוקה משם היא לא רלוונטית למקרה. זה המקום הכי יפה בבסיס בקרוב. רואים את הים, כל הבסיס עצמו. הדילמה הכי גדולה, וגם אליה אנחנו כל הזמן מכוונים ומחנכים במהלך הקורסים וההכשרה, היא המשקל של המילים שלנו. לצורך העניין, אם אנחנו רואים משהו בתמונה, ואפשר לפרש אותו לשני כיוונים, אז המילה שלנו היא זאת שתכריע בסוף. שם נלחים איתן, תהיה איתן. לדעתך הם עושים שם. אני כרגע חוקר. תראה, הם עושים את זה מדי בזולה, שמה שלא מתאים לחוליה שמניחה מיתן. האיש הזה חופר ותוקיע משהו כמו עם פטיש בתוך הרצפה. אני יכול להניח פה כמה דברים. אחד, זה סתם... מה שקשור לתיקונים, מה שלא כל כך נראה לי, זה לא, הם לא מתקנים שום דבר. דבר שני, יכול להיות שהם רוצים להעביר פה מדורה, ואז הם גוררים לפה דברים דליקים וידליקו אותם. והדבר מן הסתם שכולנו חושבים עליו, אבל לא אומרים אותו, זה אולי חולת מטען שמניחה מטענים, זה נראה לי רגוע מדי. שוקן, חכה רגע, יאי, אנחנו כנראה נפליל את האנשים וכנראה ניישם עליהם. שאני חושב שזה שגיע, לדעתי האנשים האלה עושים משהו תמים לחלוטין. העבודה על הכביש, זה לא כמו שהם עושים עכשיו, העבודה על הכביש לא נראתה כאילו... לא תקועתד, אלא הוא פשוט פירק שם גרזן קטן את הקרעים. יין, בדקנו עם הצפונית, גם המחת, לפי התיאורים שלך באמת יש סיכוי שהם לא מופללים. הדבר הראשון ששואלים אותי כשאני אומרת שאני מפעילת כתמם זה... מה זה? ואז אני מסבירה. מטוס ללא טייס, הנה אתם שומעים את הרעש? מטוס ללא טייס מכירים? כן. אז אני מפעילה את זה. ואז יש איזו התלהבות, אבל עדיין לא באמת יודעים מה אנחנו עושים. יש קשר כבר מאוד הדוק בין יחידות. אתה רגיש לקוח, אתה רוצה בהצלחה שלו, שאתה שומע שמישהו נפגע, זה גם פוגע בך,
לצייר את זה כאנשים שיושבים במסגן וקורא דברים והם לא רגישים אליהם וזה לא מעניין כי אני עכשיו יצא מהקרון וילך, אז אני לא חושב שאנחנו שם. אנחנו רואים מלמעלה, אנחנו מלווים אותם, אנחנו רוצים להיות העיניים שלהם קדימה. מה שבעצם מאחד את הטכנאים בעולם הקטמם, משאר הטכנאי מערך ההחזקה בכלי טייס מאוישים, זה בעצם הטכנאים פה, הם גם מבצעים את פעולות ההחזקה על המטוס, הם גם מכינים פריפלייט, גם משמנים, גם בוררים את המטוס, הם גם אלה שמוציאים לטיסה מה שונה משיקול כלי הטייס. צוק איתן, אנחנו נמצאים בקרון כמעט 24/7. חלק מהפעילות היא בעצם להתחקות אחר מקור השיגורים, לעזור לחיל האוויר בעצם לבצע סגירת מעגל למטרות האלה. לפעמים זה מתסכל, וזה מקרה אמיתי שהיו פשוט מספר משגרים שהיו תקועים בתוך מסגדים, מתי ספר, מתקנים של האום, שפשוט צהל נמנע מלתקוף אותם, והם באופן קבוע, אחת לכמה שעות ירו רקטה לאזורים שאנחנו מכירים, אזורים של אזרחים שאנחנו מנסים להגן עליהם, בעצם אין לנו יכולת להגן עליהם. ההגנה לבית היא אולי הכי הארדקור שיכול להיות. זה בעצם העובדה שחוזרים הביתה, מדברים עם החברים קצת בוואטסאפ, קצת בטלפון, ומספרים שהם שם למטה, בתוך הטנק, בתוך הבית, שומעים את הזמזום של המטוס, ויודעים שיש מישהו ששומר עליהם. די, התחושה הזאת זה הכי רחוק והכי קרוב שיכול להיות.